הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את שבעת פילי תבל, בקוטב הצפוני וגם דרומה, אך אין מקום כמו פורים או כרמל. כזה מדהים, כזה מקסים, אותי הוא כל שנה מפעים, אליו בכיף אלך גם השנה. כל החברים הולכים ועושים שם כיף חיים, הולכים רק לאימפריה האדומה. עולם שלם נמצא שם, צרפת, ברזיל וארץ המגף, גם ספרד ועוד מדינות יהיו שם, בפורים הון אדום ועם מטורף. מגדת העתידות המסתורית, השור הזוהם והמהיר, מסיבת האוזניות האדירה, לא תוכלו להפסיק לשיר. זה יהיה ממש מגניב להיות שם, לא להפסיד את המבוך ואת המתנפחים, את משחק העיר והקופים ואת מרוץ המפגרים, והכל כל כך קרוב. שלום שלם נמצא שם, צרפת, ברזיל וארץ המגף, גם ספרד ועוד מדינות יהיו שם, בפורים הון אדום והמטורף. עולם שלם נמצא שם, צרפת, ברזיל וארץ המגף, גם ספרד ועוד מדינות יהיו שם, בפורים הון אדום והמטורף. בפורים הון אדום והמטורף, בפורים הון אדום והמטורף. 15